בואו נסתכל באמת על פעולות שאנחנו עושים אותן די הרבה עם תרשימים. דבר ראשון, לשנות את סוג התרשים, זה מאוד פשוט. אני עומד פה על התרשים, כפתור ימני, ומבקש לשנות את סוג התרשים. למשל, אם אני רוצה להציג את זה כתרשים קו עם נקודות, אז אני אלחץ על תרשים קו עם נקודות, ואני מקבל את זה ככה. אני יכול גם בלי הנקודות, את אותו תרשים בלי הנקודות, זה. יש פה גלריה גדולה של סגנונות, אבל עכשיו אני רואה שיש פה משהו בעומק שאני רוצה קצת להסתכל עליו יותר לעומק, אז אני רוצה לשנות את תחום הנתונים. אם אני עומד על התרשים, אני מקבל פה את הנתונים שבהם אני משתמש לתרשים, ואם אני אגרור את זה, נגיד הנה, אז אני מקבל רק את מה שיש בין 150 ל-270 מטר, אבל זה לא ברור. עדיין זה לא ברור נגיד, אז אני יכול לרצות להחליף בין העמודות לשורות. אני עושה כפתור ימני, בחר נתונים, החלף שורה עמודה, ועכשיו יש לי סדרה לכל עומק, ואני רואה את ההרכב בכל אחת מהסדרות. מה שאני רואה בזה, שככל שאנחנו מעמיקים, אחוז הבקטריות עולה, שזה יפה. ולא ראיתי את זה קודם. כדי לשנות את הנתונים שאני משתמש בהם, אני יכול, סליחה, עוד פעם, כפתור ימני, בחר נתונים, ואני יכול לערוך פה את הסדרות, ולבחור, רגע, זה הכותרת, לבחור אזורים אחרים. ואני יכול לשנות את המיקום של התרשים, אני יכול לשנות אותו ככה, אני יכול לשנות את הגודל שלו, פשוט אני גורר את הפינה ומגדיל, לא הלך, מגדיל, ואני יכול להגיד וואלה זה תרשים יפה, אני רוצה אותו כגיליון נפרד, כפתור ימני, אעבר תרשים, תעשה ממנו גיליון חדש, וכל התרשים מופיע בגיליון משלו. זהו.